אנחנו עושים היום צדק היסטורי אחרי עשרות שנים עם מי ששלחנו להילחם עבורנו והיום אנחנו צריכים להילחם עבורם ועבור משפחותיהם. זהו צדק מאוחר, אך לא מאוחר מדי עבור רבים ועבור המשפחות. ההכרה שלנו כמדינה וכמערכת ביטחון, כמו כל רפורמת נפש אחת, היא אמירה ברורה. אנחנו אחראים לשלוח את החיילים לקרב, לאימונים ולפעילות הצבאית אנחנו גם אחראים להחזיר אותם בריאים ושלמים ולטפל באלו שנפגעו. על כך גדלתי וחונכתי כמפקד בצה"ל, ואני גאה שיש לי את הזכות לממש את ערכי הרעות והאחריות כעת כשר הביטחון. אני מבקש לפנות ללוחמים, למשפחות ולציבור הישראלי ולהבטיח: מדינת ישראל תמיד תהיה איתכם. אתם חודכנית, וכך נתייחס אליכם. אני מבקש להודות לאלו שנאבקו לאורך השנים, לארגון אחרי צה"ל בהובלת עידן קליימן, לארגונים השונים שליוו של את הנפגעים, למנכ"ל המשרד הביטחון האלוף במילואים אמיר אשל ולצוות הפעולה שעסק בנושא הזה בראשותו של תת-אלוף רן בשוויץ. נמשיך ללוות את התהליך ולוודא כי המסקנות מיושמות בשטח.